שלום לכם וברוכים הבאים לעוד פרק בסדרת להאריך את התאריך, שיעורים קצרים על החגים ועל לוח השנה העברי. הפעם אנחנו בסדרה של שיעורים על ימי הזיכרון, על אובדן עצמאות ישראל וחורבן בית המקדש. נתחיל ברקע קצר על אותם ימים מיוחדים בלוח השנה העברי שמציינים את חורבן בית המקדש. בלוח השנה העברי ישנם בסך הכל 6 ימי צום. הצום הראשון שקיים בלוח השנה העברי מופיע כבר בתורה, וכשאנחנו אומרים תורה, אנחנו מתכוונים ל5 חומשי תורה, לאותו טקסט שמופיע בספר התורה, ושם מופיע צום אחד, הלא הוא יום הכיפורים. הצום הזה כמובן איננו קשור לחורבן, הוא כבר מופיע הרבה לפני שבכלל נבנה בית המקדש, אלא יש לו קשר לחזרה בתשובה, לחשבון נפש, ולדברים שנדבר עליהם כאשר נדבר על יום הכיפורים. אנחנו מתקדמים הלאה ומגיעים בהמשך התנ"ך לאותם ספרים שנכתבו אחרי 5 חומשי תורה, יהושע, שופטים, שמואל, מלכים, ישעיהו, ירמיהו וכולי, ובספרי הנביאים מופיעים 4 ימי צום נוספים. 10 בטבת, 17 בתמוז, 9 באב וצום גדליה. צום נוסף שנכנס בתקופה מאוחרת יותר, בתקופת חז"ל, הלא הוא תענית אסתר, שקשור לחג הפורים, וגם בו אנחנו לא נעסוק כעת. מכל 6 הצומות האלה, 4 הצומות שמופיעים בנביאים, הם המוגדרים תעניות החורבן. אם כן, מה פחות או יותר התרחש בקצרה ב4 המועדים האלה? ב10 בטבת התחיל המצור על ירושלים. ירושלים איננה עיר מפורזת, איננה עיר פתוחה שאפשר פשוט להסתער עליה. ישנה חומה שמקיפה את ירושלים, ולכן כדי לכבוש אותה היה צורך להבקיע את החומה, לפתוח איזה שהם פתחים כדי שהאויב יוכל להיכנס, והדבר הזה יצריך קודם כל מצור על ירושלים. המצור התחיל ב10 בטבת, ונדבר על האירוע הזה בשיעור נפרד, בוא נעסוק ב10 בטבת. בהמשך, לאחר 2.5 של מצור, העיר הלכה ונחלשה, רעב, צמא, מחלות, ובסופו של דבר האויב הצליח לגשת אל החומה, להבקיע בה פתחים ולהיכנס לתוך ירושלים. היום הזה שבו הצליח האויב להבקיע את החומה, הלא הוא י"ז בתמוז, וגם עליו נדבר בשיעור נפרד. 9 באב הוא אותו יום שבו נחרב בית המקדש, גם עליו אנחנו נדבר בנפרד. וצום גדליה הוא יום מאוד מיוחד שבו נרצח השליט היהודי שמינה מלך בבל לאחר חורבן בית ראשון, כדי לפקח על אותם יהודים שהורשו להישאר בארץ לאחר חורבן בית ראשון, וגם על הרצח הזה אנחנו נייחד שיעור ונסביר בדיוק מה התרחש שם. אם כן, אלה 4 תעניות החורבן. התעניות האלה מופיעות בספר זכריה. הפסוק אומר, כה אמר אדוני צבאות, צום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי, יהיה לבית יהודה לששון ולשמחה ולמועדים טובים, והאמת והשלום אהבו. אם כן, הפסוק הזה מציין את 4 התעניות, את 4 ימי הזיכרון, על אובדן עצמאות ישראל וחורבן בית המקדש, והציון
בנוי לפי מספור החודשים, כפי שהם נספרים מחודש ניסן. שהרי בתורה ניסן הוא החודש הראשון, ואם כן החודש הרביעי הוא תמוז, החודש החמישי הוא אב, החודש השביעי הוא תשרי, צום גדליה, והחודש העשירי הוא טבת. ואם כן, יש לנו כאן את רשימת הצומות שמתייחסים לאותו אירוע קשה בהיסטוריה היהודית של חורבן בית המקדש. אם כן, אנחנו מבינים שכבר בתקופת זכריה, זכריה מדבר על תחילת ימי בית שני, כבר בתקופה שלו מופיעים אותם צומות שנועדו לאזכר את חורבן בית ראשון. אם כן, שנים בודדות לאחר החורבן של בית ראשון, יהודים כבר נוהגים לצום בארבעת התאריכים האלה, בי"ז בתמוז, תשעה באב, צום גדליה ועשרה בטבת. הנביא מבטיח, כפי שכתוב כאן בפסוק, שהימים האלה לעתיד לבוא יהיו ימי ששון ושמחה ומועדים טובים, ואנחנו מאוד מקווים כמובן שנגיע לימים האלה. אם אנחנו מדברים על חורבן בית המקדש, בואו רק נתמקם על ציר הזמן. חורבן בית ראשון מתוארך לשנת 586 לפני הספירה. מדובר על אירוע שהתרחש לפני כ-2600 שנה. וחורבן בית שני, בית המקדש השני, מתוארך לשנת 70 לספירה, לפני כ-1945 שנים. הבית הראשון נחרב על ידי בבל, נבוכדנצר מלך בבל. הבית השני נחרב על ידי הרומאים בשנת 70 לספירה, כפי שאנחנו רואים. דבר נוסף שצריך להבהיר ולציין, שיכול להיות שנראה לנו שחורבן בית המקדש וחורבן ירושלים זה עניין דתי בלבד. האמת היא שלא כך מפני הדברים. צריך להבין שחורבן בית המקדש זה לא שמגיע איזשהו מטוס או איזשהו טיל, נופל על המבנה הזה והורס אותו, והכל מסביב שלב ושקט והעסק ממשיך כרגיל. לא כך מפני הדברים. חורבן בית המקדש וחורבן ירושלים הוא למעשה הסוף והשיא של מלחמה ממושכת שהתנהלה כאן בארץ. ובמסגרת המלחמה הזאת, אם זה עם הבבלים בבית ראשון, לפני כ-2600 שנה, אם זה עם הרומאים, לפני כ-1900 שנה, במסגרת המלחמה הזאת, יהודים רבים נרצחים, יש התעללויות מסוגים שונים, ביזה, ארץ ישראל, אם תרצו, מדינת ישראל של אז, סופגת מכות מאוד מאוד קשות. היא נחרבת, מאות אלפי יהודים מתים, ולמעשה חורבן בית המקדש וחורבן ירושלים הוא השפל הגדול ביותר של כל המלחמה הזאת. אבל מדובר על ימי זיכרון, ימי צום, שבאים למעשה לציין את אותם מלחמות קשות שהיו פה, ולמעשה, כפי שאנחנו נראה מיד בסעיף ב', מלחמות שבסופם נחרב בית המקדש, אותם יהודים ששרדו את המלחמות האלה יוצאים לגלות, אינם מורשים לחיות פה בארץ, יוצאים בשיירות, בשיירות, כך מתואר במקורות שלנו, שיירות לבבל, בתנאים מאוד מאוד קשים, ובסופו של דבר, עם ישראל מתנתק מארץ ישראל, הוא מאבד את האחיזה שלו בארץ, ומאבד את העצמאות המדינית ואת החירות הלאומית שלו. ולכן ימי האבל האלה אינם ימי אבל רק על בית המקדש, אלא צריך להבין שיש להם משמעות הרבה הרבה יותר רחבה מבחינה מדינית, מבחינה לאומית וגם מבחינה תרבותית. אני רוצה לסיים את הפרק הזה שעוסק ברקע לאותם ימי זיכרון,
ברעיון של המהר"ל מפראג. המהר"ל מפראג התבונן על לוח השנה העברי, והוא גילה דבר מאוד מאוד מעניין. מהתורה ישנם בסך הכל שישה ימי חג. חמישה ימי חג. חמישה ימי חג יש לנו מהתורה שבכתב, כלומר, אלה החגים שמופיעים בתוך חמישה חומשי תורה, בתוך ספר התורה. והחגים בסך הכל ידועים, מפורסמים, ראש השנה, יום כיפור, סוכות, ופסח ושבועות. בסך הכל חמישה חגים שמופיעים בתורה שבכתב, לא יותר. נכון שלוח השנה שאנחנו מכירים אותו היום, יש בו עוד הרבה חגים, יש לנו את ל"ג בעומר, יש לנו את ט"ו בשבט, יש לנו את פורים, וחנוכה, ויום העצמאות, ועוד חגים, אבל אם אנחנו הולכים לספר התורה, שמה מופיעים בסך הכל חמישה חגים. אם אנחנו מסתכלים על עונות השנה, אנחנו יודעים שיש לנו את העונות הארוכות, שהם החורף והקיץ, ואת העונות שאנחנו מגדירים אותן כעונות המעבר, שזה האביב והסתיו. אם כן, זהו מעגל השנה. אם אנחנו נסתכל על האופן שבו ממוקמים החגים של התורה על פני עונות השנה, אנחנו נגלה דבר מעניין. שני חגים מהתורה, הלא הם פסח ושבועות, ממוקמים באביב. פסח בחודש ניסן, חודש האביב, שבועות בחודש סיוון, כבר מתקרבים לקיץ, אבל עדיין אנחנו נמצאים בסוף האביב. תקופת הקציר, אנחנו עדיין לא ממש בעיצומו של הקיץ. שלושה חגים נוספים מהתורה, הלא הם ראש השנה, יום כיפור וסוכות, ממוקמים בסתיו. אם כן, כך בנויים החגים של התורה, באביב ובסתיו. היכן ממוקמים אותם ימי זיכרון שבאים לספר על אובדן עצמאות ישראל ועל חורבן בית המקדש? הם ממוקמים מצד אחד בחורף, עשרה בטבת ממוקם בשיא החורף, חודש טבת, וי"ז בתמוז ותשעה באב ממוקמים בקיץ. אנחנו רואים דבר מעניין. החגים, ימי השמחה, ממוקמים בעונות המעבר, בעונות הממוזגות, בעונות שבהם הקור והחום משולבים ואנחנו מקבלים טמפרטורה מאוד מאוד נוחה. לעומת זאת, ימי החורבן נמצאים בשיא הקור ומצד שני בשיא החום. ומה המסקנה שהמהר"ל מפראג גוזר מהמבנה הזה של לוח השנה? הוא אומר דבר מעניין. הוא אומר, אנחנו למדים שאדם צריך בחייו לנהוג בצורה מאוזנת ולא בצורה קיצונית. המיזוג, האיזון, השילוב בין דברים שונים בחיים, הוא מביא אל החג, הוא מביא אל השלמות, הוא מביא אל השמחה. מאידך, אנשים שהולכים בצורה מאוד מאוד קיצונית, רק על דבר אחד, תוך התעלמות מדברים אחרים, הם אנשים שעלולים להגיע לחורבן. ולכן, ימי הזיכרון של החורבן ממוקמים בעונות הקיצוניות, בעונות שבהם אין מיזוג, אלא דווקא נטייה מאוד חזקה לצד אחד. ניתן דוגמה פשוטה. כולנו מתלבטים על האיזון בין קריירה ובין משפחה. ויכול לבוא בן אדם ולומר, אני רוצה רק קריירה, או אני רוצה רק משפחה, אבל על פי הרעיון של המהר"ל, לא זה נכון ולא זה נכון. אדם צריך למצוא את שביל הזהב בין שני הדברים האלה, ולהצליח לממש גם את זה וגם את זה, ואם הוא עושה כן, הרי הוא מגיע באמת לשלמות, לחגיגה, לשמחה, לאותם דברים שהחגים מביאים אותנו
אליהם. תודה רבה.